כן, שוב שלום לכם. אז כאמור, אנחנו מדברים על 10 חיילי מילואים, שעושים שם שירות שהוא, המטרה שלו זה בעצם לשמור על מחבלי הנוח'בה, אותם מחבלים שביצעו את הטבח בשבעה באוקטובר, ונעצרו, נלקחו בשבי במהלך המלחמה. הבוקר בעצם פושטים אנשי מצח איך נאמר, פנים מתפחות, ומגיעים מסורבים כאלה לתוך המקום הזה, אחרי שהפרקליטה הצבאית הראשית חותמת על צו מעצר לאותם 10, מה שהם מגדירים אותם חשודים בהתעללות, כשבעצם כל האירוע הזה מתחיל כשמחבל נוח'בה, שהיה חלק פעיל בטבח, במעשים באמת הקשים ביותר שניתן לתאר, מגיע לבית החולים עם פגיעה קשה בפי הטבעת שלו, ובעצם עולה שם חשד שאולי הוא עבר איזושהי התעללות, ועל זה מוצא צו המעצר. ברגע שהשוטרים, שוטרי מצח מגיעים לשם וחושפים את זהותם, מתחילה שם מאומת עולם עם כל הסגל של השומרים שם, מתחילה מחאה מאוד קולנית, מאוד קשה, ממש עימותים בין השוטרים לבין הצוערים שם, או איך שמוגדרים אותם חיילי מילואים. אחרי דקות ארוכות של מחאה, 9 מהם מסכימים להתלוות אליהם בהסכמה, אבל לא למעצר, אלא לחקירה, לחיקור דין. אחד כרגע נעלם משם, לא יודעים אם הוא מסתתר שם או פשוט נמלט משם, או שהוא בכלל לא היה שם מלכתחילה, אבל הוא היחיד שכרגע מצח עוד מחפשים אותו. קוראים כאן כמה דברים. אחד, הסנגוריה הצבאית מודיעה שהיא מעמידה מיד צוות של סנגורים, עורכי דין צבאיים, שיוכלו לייצג את אותם עצורים, או יותר נכון נקראים לחקירה, כי לדעתי ברגע שהם יגיעו לבסיס המשטרה הצבאית הקרוב, הם יהפכו מיד לעצורים. יש שאלה היא גם כמה המחאה הזאת תאיר את העסק הזה, וכמה ההתנגדות הזאת תרתיע אותם. בצבא שיקה רועמת, קצין אחד שאני מדבר איתו אומר שהם חשודים בעבירות חמורות ביותר, כך מגדירים אותם, עבירות חמורות ביותר, ושזה לא הצבא המוסרי שצריך להתנהל בצורה כזו. צהל אומר בצורה רשמית, לפחות על פי תגובתו הרשמית, ש9 חשודים שהיו בבסיס עוקבו לחקירה בחשד להתעללות חמורה בעצור. חשודים הועברו לחקירה על ידי המשטרה הצבאית. הם טוענים בצבא שהאירוע הסתיים. אני מכיר שהמחאה עדיין נמשכת שם. יש שם תרעומת מאוד קשה, יש פגיעה קשה מאוד. נועם, נועם, בכשירות של המקום, לשמור על שאר המחבלים. כל הסיפור של הצבא לכתוב האירוע הסתיים, כי הוא רוצה להרחיק משם אנשים שבאים למחאה. בגלל זה צהל מזדרז ולדבר מהר בעניין הזה. זה כל הסיפור. אני מסכים לחלוטין, כן. זה בדיוק הסיפור. יש שם כרגע פגיעה קשה בכשירות של המקום. גם נלקח להם סגל רחב, וגם יש כמה לוחמים שלא מוכנים כרגע לחזור למשמרות שלהם. ואני מניח שהדבר הזה אירוע שתטפל בו כמובן מיד, כי בסוף צריך לקרוא שם הרבה מאוד מחבלים שכלואים, שאלו בעיקר אותם כלואים שעוברים תהליך של חיקור בתוך שדה תימן, ואחר כך עוברים למתקנים קבועים. כלומר, אנחנו מדברים בעיקר על מחבלים שנעצרו בימים, אולי בשבועות האחרונים. כן, טוב, תודה נועם אמיר, תודה על העדכון הזה. לכם.